שלום רב לכם, כותרות מהדורת הכברת. רוסיה משתלטת על נמלי התעופה בקרים. הצבא האוקראיני מכריז על גיוס המוני. כן, מסתבר שגם שם מגייסים בחורי ישיבות. כתבנו עקיבא ונגרטן יצא לבדוק עד כמה המהפכה משפיעה על היהודים ומה יעלה בגורלם של הקברים הפזורים במדינה. חג הפורים אוטוטו מגיע, וכתבנו שלום פרוינד עבד קשה השבוע כדי להעניק לכם הפתעה גדולה ומשמחת במיוחד שתגרום לכם להמשיך את השמחה גם בהמשך השנה. ניתן לכם רמז קטן, קוראים לו רב ינקל, והוא מוגדר כאדמו"ר הכי שמח בעולם. ועוד עם ישראל מתכונן לחג הפורים, מסתבר שיש כאלה שכבר נמצאים עמוק עמוק דווקא בחג הפסח. חיים גריידינגר יביא לנו בהמשך נתונים מעניינים בשינוי התודעתי בקרב המשפחות החרדיות, שיותר ויותר מהן מעדיפות לחוג את החג דווקא מחוץ לבית ולהיפטר מעבודות הניקיון המפרחות. ונסיים כרגיל עם הפינה האהובה על כולנו, פינתו של אדירן, שגם הוא היה בהפגנה השבוע וחזר עם תובנות מעניינות שאף אחד מאיתנו כנראה לא שם לב עליהם. הכותרות בהרחבה מיד. רוחות מלחמה, המצב באוקראינה עולה השבוע מדרגה. אחרי הדחת הנשיא המכהן, מחליט השכן ממזרח להתערב באופן פעיל. נשיא רוסיה, ולדימיר פוטין, פולש באישון ליל לחצי האי קרים וממקם את הצבא שלו בשטחה של אוקראינה. אנחנו כאן בכברת רוצים לדון עכשיו ולהתעסק בשאלות הבוערות באמת. למשל, עד כמה קיימת סכנה מהותית לחייהם של יהודי אוקראינה? ומה אומרים שליחי חב"ד בעיר? ומה יעלה בגורלם של עשרות ציוני הצדיקים הפרוסים ברחבי המדינה? את התשובות הללו אנחנו רוצים לשמוע מכתבנו עקיבא ויינגרטן. שלום עקיבא. שלום רונן. מאז שהופל נשיא אוקראינה ינקוביץ', המצב הולך ומדרדר. נשיא רוסיה ולדימיר פוטין לא שבע רצון מההפכה, הוא מכנה אותה בלתי חוקית ומאיים כמובן בפלישה צבאית. הוא ביקש את אישור הפרלמנט הרוסי, ומשזה נתן לו, החל לקדם את צבאותיו לאורך הגבול. הוא ביצע השתלטות על כמה מנמלי התעופה בחצי האי קרים. בצבא האוקראיני החלו בגיוס מילואים בהול, ואף שלחו צווי גיוס לכל בחורי הישיבות תושבי אוקראינה. אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. אנחנו בכברת יצאנו לבדוק את השטח היהודי. איפה הם מוצאים את עצמם בצל המאורות הללו? והאם הם צופים סכנה למעמד קברי צדיקים? איתנו נמצא מנדי אסמן, רם בישיבת חב"ד לובביץ' קייב. שלום לך מנדי. שלום וברוכה. ספר לנו קודם כל מה המצב במדינה כעת. יחסית אצלנו ליד הקהילה היהודית ברודסקי, יחסית שקט ברוך השם. בכל המדינה עכשיו יותר שקט מאשר היה לפני. וסך הכל רוב הבלגן עכשיו קורה רק באי שקוראים לו קרים. עכשיו למשל אצלנו בבית כנסת היינו אמורים לעשות שבוע שעבר חתונה לזוג יהודים צעירים, ובגלל המצב הביטחוני לא יכלנו לעשות את זה, וברוך השם היום בדיוק עכשיו יצאתי מהחתונה. היה מאוד שמח, ברוך השם. האם היהודים מעדיפים את השלטון המערבי או את השלטון הרוסי? תראה, אנחנו לא נכנסים לפוליטיקה מי יותר טוב, רוסיה או אוקראינה, אבל מה שבטוח ליהודים, יותר טוב שיהיה סדר במדינה, שיהיה ממשלה, ולא איש הישר בעיניו יעשה כמו שזה קורה בזמן האחרון. עכשיו שאלה אחרונה לסיום, האם אתה ממליץ לישראלים להגיע למקומים הקדושים כמו אומן, אדיץ', מז'יבוש וכו'? כפי שהזכרתי לאל, המצב הוא לא הכי טוב עכשיו באוקראינה, עוד לא חזר הכל למקומו, יחסית למה שהיה הכל נרגע, אבל עוד הפעם יש הרבה מתיחות ברחובות, בגלל זה אני לא מציע לאף אחד עכשיו לבוא לאומן, לבקר באדיץ', למז'יבוש, קצת סבלנות, בעזרת השם הכל יחזור למקומו. מנדי אסמן, רם בישיבת חב"ד לובביץ' קייב, תודה רבה לך על זמנך. תודה רבה, שנשמע רק בשורות טובות. חזרה אליך רונן. תודה עקיבא. ובאווירת ימי הפורים בהם אנו מצליחים להתנתק ולו לזמן קצר מכל המועקות והדאגות השגרתיות בחיי היומיום של כולנו לטובת שמחה נקייה ואמיתית, כתבנו שלום פרוינד התאמץ להביא לכם משלוח מנות מיוחד גדוש בשמחה עם הבדחן החסידי המיתולוגי והמפורסם רב ינקל מילר, המכונה בפי כל היר מרוב. אלה מכם שטרם זכו לראות אותו, וגם מי שכבר ראה אותו, תכינו את הממחטות, זה עומד להיות מעניין אני מקווה. אמר שלום וערב טוב לכתבנו שלום פרוינד. שלום רונן. כידוע, אין ימים שמחים יותר מימי הפורים הבאים עלינו לטובה. כמה מתאים לדבר על נושא השמחה אם לא עם הבטחן הכי גדול בציבור החרדי. יש לנו הכבוד והעונג להגיש לפניכם את הקומיקאי החסידי המיתולוגי,
זה שעוד לפני שמספיק להוציא הגה מהפה, כבר מצליח להפיל את כולנו מצחוק, ולא רק אותנו, אלא כפי שידוע, הוא גם הבדחן המבוקש ביותר בחצרות האדמורים, ואיך לא, הוא גם אדמור בכבודו ובעצמו. לפני שנגיד שלום לרב הצדיק היער מרוב, הבדחן רבי ינקל מילר, שאיתנו על הקו ממונסי הרחוקה, כדאי שתדעו שרבי ינקל נחשב גם לבר אוריין ותלמיד חכם, איתנו על הקו הרב הצדיק היער מרוב שליטה. ווס הרצח רבי ינקל. ווס הרצח? ברוך השם, הכל בסדר. קודם כל, אבקש סליחה, אז העברית שלי לא כל כך שפיר, כי אני לא משתמש בעברית כאן באמריקה. רק כשאני מגיע לארץ לשמח, אז יש לי קצת אקספיריאנס, איך אומרים. רבי ינקל, לפני שאנחנו מתחילים, אתה הרי באמריקה. בוא, תן לנו איזה ספתח על משהו שקורה אצלכם. תמיד אנשים ניגשים עליי, תגיד איזה בדיחה. לא כולם יודעים איך לספר. שאלתי את מישהו, תגיד לי, דוד, מה היה השם של הנשיא של ארצות הברית לפני 23 שנים? הוא ניסה קנדי, קארטר, ניקסון, פתאום הוא בוש. אמרתי לו, אתה לא צודק. השם של הנשיא של ארצות הברית היה אז גם כן ברק אובמה. לא שאלתי מי היה הנשיא, מה היה השם שלו? הוא זה מצא חן בעיניו, ניגש לחבר שלו, מוישה, יש לי בדיחה טובה. מה זה? תגיד לי, איך קראו לברק אובמה לפני 23 שנים? אם לא יודעים איך לספר, אז נכשלים. טוב, אולי תספר לנו משהו מהשבוע שסיפרת באחד הסמכות. הייתי אצל שמחה, והחוסן רצה לשמח את הקלה שלו, שם באמצע שבע ברכות, הוא ניגש אליי, אומר לי, רבי ינקל, תן לי איזה בדיחה, אני רוצה לשמח את הקלה שלי. אמרתי לו, טוב, ראיתי על הפנים שלו, הוא לא כך חכם גדול. שאלתי אותו, תגיד לי, מי זה בן של אבא ואמא שלי? בכל זאת הוא לא אח שלי. הוא לא ידע, הוא ניסה, לא. אמרתי לו, זה אני. הוא זה טוב. הוא ניגש להקלה, ציפורה, יש לי בדיחה טובה. מי זה בן של אבא ואמא שלי? בכל זאת הוא לא אח שלי. אלא היה יותר שכל, הוא אומרת לו, זה אתה. אומר, לא, זה ינקל מילר. רבי ינקל, אני יודע שזה קשה לך, וכנראה שזה גם כמעט בלתי אפשרי. אבל ברשותך, אני רוצה לנהל איתך שיחה רצינית. אולי תספר לנו איך התחלת את הקריירה שלך לשמח יהודים בכל העולם? התחלתי הקריירה, זה לא באשמתי. זה הכל מן השמיים. כשהייתי צעיר לימים, שנתיים או כזה אחרי חתונה שלי, הייתי פירמרוב, כמו שאצלנו החסידים, או אפילו הליטאים יש להם פירמרוב, אצל הרבי מוויז'ניץ שיחיה. אז הוא טעה בעיניו, הוא מצאתי חן בעיניו את הטוירלך שלי. פתאום אומר לי הרבי, זה היה ביום שישי, היה שישם פירם, ינק, לא היה לי פרנוס ככה כל כך גדול, אמר לי הרבי, למה שלא תהיה בתחן? עושים פרנסה מזה. שאלתי, אני בתחן, מי מכיר אותי, מי יודע עליי? אם יבקשו ממך, אם יבקשו אותך, תקבל את זה. זה היה ביום שישי, מעניין. מוצא שבת, אני נוסע העיר ממונסי לברוקלין. משפחה עמדו בצד לקבל טרמפ. הכנסתי אותם לאוטו שלי, עם הבן שלהם שהיה חתן, התחלנו לדבר, אומר לי היהודי הזה, רבי ינקל, אתה יודע לעשות בדיחות קצת, תשמח אותנו קצת, הנה יש חתן. גם אמרתי כמה בדיחות. אחר כך, לפני שנפרדנו, אומר לי, אולי תבוא לחתונה מחר בערב, אני אשלם לך $20. אמרתי, בסדר, זה היה הבתחון הראשונה שלי. הוא טעה בעיניים, והיה שם מישהו אחר, חבר שלו, אומר, כמה אתה מקבל בשביל בתחון? אז אמרתי, $20. אומר לי, הנה, מחר אני עושה חתונה, אני אתן לך $25, אתה תבוא? אמרתי, כן,
וככה זה התחיל והתמשך. בעצם מה הופך אותך, רב ינק, לבתחן האגדי, שכבר כל כך הרבה שנים אתה עדיין נחשב לבתחן הכי מפורסם בעולם? אני לא עשיתי שום דבר כדי שאני אהיה מפורסם כמו הבתחן הכי גדול. פשוט זה מן השמיים, כתוב שמי שרוצים לגדל אותו מן השמיים, אז נותנים לו שהשם שלו יתגדל, וככה פתאום אני רואה הבתחן העולמי, הרב הגאון, כל מיני שבחים עליי, אני לא יודע אפילו מאיפה זה. אז לא אכפת לי, גם שאני יודע בעצמי שאני לא, כמו שאומרים עליי, העיקר שיהודים נהנים מזה. מהי הבדיחה הכי מצחיקה שלך בכל השנים? אי אפשר להגדיר את זה. למשל, שואלים אותי מה הבדיחה הכי טוב שאני זוכר. אין כדבר כזה, למה? זה תלוי באנשים שאני מופיע אצלהם. יכול להיות איזה בדיחה שאצל קבוצה של אנשים שזה בדיחה או טובה מאוד, צוחקים. אותו בדיחה נספר לקבוצה אחרת, הם לא צוחקים, תלוי מהשומעים, מהמקבלים. יש חסידים, ליטאים, ספרדים, תימנים, סתם עמחו, כולם, יש להם, לכולם יש טעם אחר. אוקיי, ואיזו בדיחה הכי גרועה לדעתך? לדעתי, הבדיחה הכי גרועה, ישנם בתכנים שעושים צחוק מאנשים, מבזים אותם. הם מכוונים לשמחה, לפעמים לקחים את אחד שהוא מבין שאפשר לעשות איתו עסק ועושים ממנו צחוק וכולם צוחקים, אבל זה לא בסדר. כדאי שתדעו שיש במהריל, הלכה ססיס עם התשובה, כותב המהריל שאסור לעשות לצונס, לצונס היא הכי גרוע, תחילוס או יסירם וסויפו היא חס וחלילה, חוץ, כותב המהריל, לשמח חתן וכלה, שמצווה להתלוצץ כדי לשמחה. פשטות זה לא, שמותר לעשות לצונס. על זה יש האורה מהרבי ינקה ומדן, מהצדיק הגאון רבי ינקה ומדן, הוא חולק על המהריל. הוא אומר, לצונס אסור לו להגיד אף פעם, אין דבר כזה. לצונס זה כמו שכוסב רבינו יונה, מבזה סבריז, מליג על הבריאס עם מבזו עשם, זה תמיד אסור, אין הדל הזה. מה שמותר לשמח חוסן קל זה בדיחותה, זה דבר עניין אחר, אבל לא חס וחלילה לבזות, ברוך השם, תעשה לי, שבכל כמעט 50 שנה שאני משמח, אף פעם, ברוך השם, לא בזיתי אף אחד, אפילו שהיה מקרים שבתחן אחר עמד מולי, הוא התחיל לבזות אותי, אף פעם לא עניתי לו אפילו, ברוך השם. ככה יעזור השם גם הלאה. תן לנו ככה על קצה המזלג משהו טוב על שידוכים. משהו טוב על שידוכים? אני לא עוסק בשידוכים דווקא, כי אני בא כבר כשהכל נגמר, כשמתחתנים כבר. אבל סיפור קצר אני אספר לכם. פעם הייתי, רציתי להיכנס לשדה השידוכים, אז תמיד צריכים בדיחות כשעוסקים באיזה מקצוע. סיפרתי שיצאתי שידוך למישהו, אז הוא אומר, לא רוצה. בחור, לא דווקא חסידי. שאלתי אותו, למה? זה לא, למה? מה אני אגיד לך, היא לא יפה. אמרתי לו, תראה, שיינקייט איז נישט דא פייביג אבער האמ געזאגט. איז אקט מיר שיינקייט נישט, אבער מיסקייט איז יא א פייביג. יאסר קויך רב ינקל, אני מאוד מודה לך על הרעיון המצולם הראשון שהענקת אי פעם, ומאחל לך שתמשיך רק לשמוח ולשמח. כברת, אני מאחל לכם הצלחה, שיהיה לכם הצלוחה בכל עניונם.
אתה רואה רונן, הבטחתי לך להביא את רב ינקל רציני, וקיימתי. יפה, בוא נקווה שהשמחה הזו תמשיך איתנו גם במהלך השנה כולה. תודה שלום. ועוד אנחנו כאן נהנים מניחוחות הפורים, חג הפסח, שגם הוא כבר ממש מתקרב אלינו, הוא מביא איתו את ההתלבטויות הקבועות, היכן לעשות את החג. מסתבר שיותר ויותר משפחות חרדיות מחליטות לצאת מעבדות הניקיונות והבישולים, ולחגוג את החג בבתי מלון ברחבי הארץ. על התופעה הזו אנחנו רוצים להרחיב בעזרתך, פרשן החרדים של העיתון סוף השבוע, חיים גריינדיגר. שלום חיים. שלום שלום. עד כמה מדובר באמת בתופעה? כן, בשתי מילים, אמור לי איפה אתה נופש בפסח, ואומר לך מה מצבך וכמה כסף אתה יכול או לא יכול לאפשר לעצמך להוציא. זה מתחיל, אפשר להגיד, כל העניין הזה של מלונות בפסח כבר נמצא שנים רבות בציבור החרדי, אבל נדמה שבשנים האחרונות, ובטח בשנה, שנתיים האחרונות, יש איזושהי עלייה. אנחנו רואים את זה גם בכמות החברות החדשות שנכנסו לתחום הזה ומארגנות בעצם מלון בפסח. עכשיו צריך להבין בשתי מילים מה העניין במלון בפסח. אז קודם כל, משפחה שיוצאת לחופשה בפסח במלון, מעבר לכך שהיא בעצם נהנית בחג עצמו, המשפחה, ובעיקר אולי אפשר צריך להגיד את האמת, הם המשפחה במקרה הזה, חוסכת הרבה מאוד עבודה לפני כן של ניקיונות, של התארגנות, של קניות, של בישולים. זה דבר מאוד מאוד משמעותי, ואכן בתקופה הנוכחית אפשר להגיד, אנחנו רואים הרבה מאוד משפחות שבוחרות להכניס את היד לכיס, להוציא הרבה מאוד כסף ולעשות את הפסח בבית מלון בארץ ואפילו מחוץ לה. אז מה בעצם האפשרויות שעומדות בפני מי שמחליטים לצאת לבית מלון? יש טווח מאוד רחב של מחירים ואפשרויות. אנחנו מדברים על החל בין 12 ל-15 אלף שקל לחדר שיכול להכיל זוג ושתי ילדים, וזה יכול להמשיך צפון הרחוק מאוד במחירים. אנחנו יודעים על משפחות שיוצאים ההורים והילדים, ואולי עוד כמה ממשפחה מצטרפים, ויכולים להגיע למשפחה אחת שלוקחת נגיד 5 חדרים לסכומים גבוהים מאוד של למעלה מ-50 ו-60 אלף. שקל. אין ספק שמדובר בהוצאה מאוד משמעותית, שגם מאוד מכבידה על התקציב של משפחה רגילה, אלא אם כן מדובר במשפחה עם יכולת כלכלית מאוד מאוד גבוהה, מה שברוב הציבור החרדי לא מדובר במשפחות מן הסוג הזה. אני מבין שהיעדים הם לא רק בארץ, לפחות על פי מה שאני רואה, משפחות, חלק מהמשפחות רוצות גם לצאת לחוץ לארץ. כן, אין ספק, ככל שהאופציות מתגברות, אז גם יש כאלה שכבר לא מסתפקים בחופשה בארץ ורוצים גם חופשה בחול, למרות שצריך להגיד שבעניין הזה, אם יורשה לי להבחן, כל הנושא הזה של חופשה בחול בפסח הוא יותר מורכב, כי עדיין גם אלו שיוצאים לא רוצים כל כך להתפשר על הכשרות, ובחוץ לארץ הנושא הזה של כשרות המזון הוא יותר מסובך ויותר מורכב, אבל עדיין אנחנו רואים בתי מלון שחברות חרדיות או שפונות לציבור החרדי פשוט לוקחות את כל הבית מלון ומכשירות אותו לפסח. שם כמובן צריך להוסיף לעלות של החופשה גם את המחירים של הטיסות ושל הטיולים. כבר מגיעים לחוץ לארץ, צריכים לעשות טיולים בחוץ, וזה מסתכם בהרבה מאוד כסף. תראה חיים, גם אתה וגם אני יודעים שהמצב הכלכלי כידוע לא הכי טוב במדינה, בטח אצלנו, הציבור החרדי. איך אתה מסביר את העובדה שאנחנו רואים לפעמים גם אנשים שפסח, אנחנו לא מכירים אותם כבעלי יכולות כלכליות כל כך גבוהות, עוזבים את בתיהם לטובת המלונות? כן, זה באמת תופעה מעניינת. תראה, קודם כל צריך להגיד שכל מי שיש לו כסף אז לבריאות, וכל אחד, אתה יודע, יש לו את הזכות לעשות עם הכסף שלו מה שהוא רוצה. אבל אני יכול לומר שבוודאות יש הרבה מאוד משפחות שעושות את זה למרות שהן לא יכולות לאפשר את זה לעצמה מבחינה כלכלית. ופה נכנס המימד של הלחץ החברתי. יש כל מיני ציבורים שבהם יש הרבה מאוד אנשים שכן יכולים לאפשר לעצמם ויוצאים למלונות, או משפחות או בתוך קהילות מסוימות, ואלה שלא יכולים לאפשר לעצמם את הדבר הזה מרגישים איזה סוג של רגשי נחיתות, וחשים שאם הם לא בעצם יוכלו לאפשר לעצמם להיות בפסח בחוץ, מה שנקרא, הם יהיו מאוד דומללים, ולכן הם עושים את הצעד הזה, למרות שלפעמים, אתה יודע, הם אוכלים בפסח מה שנקרא אשתה, ומשלמים עד פסח לשנה הבאה בירושלים, או בצפון, או בים המלח, כל אחד משהו מעדיף. ומה לגבי השירותים או הפינוקים שמוענקים למי שיוצא לחופשה כזו? כן, אם האוכל, אתה יודע, או יותר נכון, אם המצות בא תיאבון,
ואנשים כבר מצפים מהחברה שמוציאה אותם למלון, לא רק שתגיש להם אוכל ותסדר להם מקום לינה כמו שצריך, אלא גם שתדאג לכל התוכניה, במיוחד של ימי חול המועד, ושהתפילות ינועלו על ידי חזן עדיף מוכר, ושבסעודות יהיו הרצאות, ושהלך כל החופשה יהיה שירותי בייביסיטר והפעלות לילדים, כי אנשים גם הגיעו למלון, אז הם רוצים שקט, הם רוצים לבלות, לא שהילדים יושבים להם על הראש במשך כל החופשה, והתעשייה הזאת רק הולכת ומתפתחת, גם אנחנו לא רואים שזה מה שנקרא הולך אחורה, זה רק מתקדם והדרישות עולות, וזה בטח גם כולם מבינים, יעקר את העלויות, אנחנו גם רואים הגעה של כל מיני זמרים מפורסמים, אפילו מחוץ לארץ, מארצות הברית לארץ, כדי להופיע בפני אותם יחידי סגולה מאושרים שממלאים את המלונות הללו בחג הפסח, ואני לא חושב שזה יהיה הפרזה לקבוע שכל העניינים האלה רק ייקחו את החופשה, את החופשות הללו למחירים גבוהים בהרבה, אפילו יותר ממה שהם היום. אולי לקראת סיום, חיים, תרצה לשתף אותנו איפה אתה תהיה בפסח הקרב ובא? אני הבנתי, רונן, שאתם בכברת שם מסודרים, וחילקתם ביניכם את הארץ לפי חדרי המלונות. בבית משפחת גריידינגר נשארים בגאווה בעיר הקודש, בעיר התורה והחסידות בני ברק. אלא אם כן, ברגע האחרון, אתה יודע, מישהו יחליט לעשות משהו בקשר לזה. נכון לעכשיו, אשרי יושבי ביתך, וגם חוסכים כמה שקלים, שזה תמיד טוב. אז אולי ברשותך נבקש מהבמאי שלנו, נרשום את מספר הטלפון שלך בתחתית המסך, אני בטוח שזה יביא לך הרבה פניות. חיים גיידנגר, הפרשן של העיתון סוף השבוע, תודה רבה לך על הדברים. תודה, תודה, ושיהיה פסח שמח. ולסיום, כבכל שבוע, הזמר והיוצר אדירן מגיע לכאן ומספר לנו על תובנות כאלה ואחרות שמעסיקות את כולנו במהלך השבוע החולף, והפעם, איך לא, הפינה עוסקת בעצרת הענקית שהייתה בירושלים, עדי גם היה שם, וחוזר אלינו תובנות שלא ממש העלית עם דעתכם, הנה. לאחרונה אנו רואים שכל התקפצות גדולה של אחינו המאמינים מסתיימת בניגונים ובריקודים. השפעת רבנו נחמן ניכרת ללא ספק. אין מראה מלבב יותר מאשר יהודים שומרי תורה ומצוות בלבושם החסידי והחרדי מפזזים ומחוללים שעל פניהם הבעת תמימות ואושר. התמונות האלה עוצמתיות לאין שיעור, חוצות מסכים וחומות ונוגעות עמוק בלב המתבונן. את המסר ניתן לתמצת במשפט הבא. איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי. קם בבוקר לקבל מהחמה, מודה לקודש ברוך הוא שהחזיר לי את הנשמה. רץ למקווה, מרביץ תפילה, שם שצי תפילין מוכן לטוס בתפילה. איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי, פא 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 פא. איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי. ואבא שלי גדול וחזק, מה שאני מבקש הוא נותן לי צ'יק צ'ק. עדיף להיות בן מלך, לא בן של עבדים, בפרט הבן של מלך, מלכי המלכים. איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי, פא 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 פא. איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי. איי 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 איי